ותג מחיר שעומדת מאחורי קמפיין הסתה שלא נראה כמוהו מאז תחילת שנות ה-90 וכולנו זוכרים איך הוא נגמר. נשבר לנו להיות שר תותחים, להישלח לשמור על מאחזים לא חוקיים, ואחר כך כשאנחנו חוזרים הביתה, כשהחברים שלנו, כשהאחים שלנו חוזרים הביתה, אומרים להם סתמו את הפה. אנחנו רואים כל כך כל כך בבירור איך האמירה הקלאסית שעם שמדכא עם אחר אינו יכול להיות חופשי מתגשמת לנגד עינינו. הנורמות של הדיכוי מחלחלות ונכנסות לתוך החברה הישראלית. נורמות ההשתקה וסתימת הפיות הולכות ומשתלטות. אנחנו דור שנולד להיות כובש, ואנחנו גם דור שיפסיק להיות כובש, כי הגיע...